מרים את הטלפון, פתאום מרגישים כאילו איפה היד שלי, איפה הראש שלי, לא יודעים איפה נמצאים. אבל למעשה עד לפני 4 שנים, 5 שנים, הטלפונים היו טלפונים ישנים, לא היו לנו סמארטפונים. ובעצם כל הסמארטפונים והאפליקציות חוללו מהפכה בתקשורת שלנו, באיך שאנחנו מתנהלים, איפה שאנחנו גולשים, והיישומונים הפכו להיות חלק מחיי היום שלנו, אפליקציה. הורדת אפליקציה, הורדת אפליקציה, הורדת, נכנסת, כולם מדברים על זה, אבל בואו נראה מה זה, יש כל מיני סוגים של יישומונים, יש כאלה שמתאימים לכל מיני מכשירים, דיווייסים, טכנולוגיות וכו', אבל היישומים שאנחנו נדבר עליהם, אלה שזמינים באמצעות פלטפורמות, שאתם מכירים, להוריד מאפ סטור, להוריד מגוגל סטור, כמו שגוגל זה מאמזון, וחלק גם כן באמצעות לינק. יש אפשרות להעלות אפליקציות, פשוט לינק שאפשר להוריד, וגם את זה אנחנו נראה במשך ההרצאה הזאת. נעבור לשקף הבא, זה בעצם יישומון ווב אפ. עכשיו אמרתי גם ווב אפ וגם אמרתי אפליקציה. קודם כל חשוב לי שתדעו שיש הבחנה בין שני המושגים האלה. ווב אפ זה משהו שמלווה אותנו המון שנים, למעשה אפילו משנות ה-80 או שנות ה-90, כל מה שקשור לאפליקציית ווב, אפילו ג'ימייל זה ווב אפ. כל האתרים למעשה, או כל מיני ווייזים של פעם שהיו בתוך האינטרנט, זה ווב אפליקיישן, אבל הם לא מותאמים סמארטפון. אפליקציה היא רק לסמארטפון. כלומר, אנחנו מורידים אותה, והיא נמצאת אצלנו בטלפון הסלולרי במובייל. נכון, אני אדבר פה על אפליקציות שהן לסמארטפונים, אבל נכון, אפליקציה שמורידים למשל Windows 8 או Word או Explorer, זה גם אפליקציה שפעם הורדנו למחשב, אבל לא בדיוק קראנו לזה אפליקציה כמו שאנחנו קוראים לזה במושגים של היום. ההבדל העיקרי בין שתיהן, שהאפליקציה לא מחייבת גישה לאינטרנט. כמו שמשל היינו מורידים Windows, או היינו עובדים אפילו עם Word למשל, אז עבדנו עם מחשב, לא היינו מחוברים לאינטרנט. הווב אפ מחייב גישה לאינטרנט, וכל הפעילות של הווב אפליקיישן היא בעצם קורית בסינכרון עם צד השרת. יש לנו צד של השרת, שזה השרתים שנמצאים איפשהו בעולם, יש את צד הקליינט, שזה המחשב שלנו, או הסמארטפון שלנו, ופעילות קורית על המחשב, אבל כל האינטראקציה היא עם השרת, ובעצם מה שאנחנו עושים בצד המשתמש, מקבל כל הזמן דאטה מהשרת. באפליקציה אנחנו יכולים להוריד את הרי לטלפון, ולא חייב להיות מחוברים, אני יכול לשחק במשחק כלשהו, אני יכול ללמוד, אני יכול לקרוא על מגדיר צמחים או מגדיר חיות, ובעצם אני לא מחובר לאינטרנט, אלא הורדתי את כל היישום אל המחשב שלי, לטלפון שלי. אז זה בעצם ההבדל בין אפליקציה לווב אפ. החשיבות של ווב אפליקיישן ברורה לכולנו, כמו שאמרתי, אנחנו כולנו מסתובבים עם טלפון סלולרי, אין היום ילד כמעט שלא יודע להפעיל סמארטפון, אפילו הבת שלי שבכלל לא מכירה מחשב, את נותנת המחשב, היא כבר מתחילה עם האצבע, לא מזמן היא ישבה מול המחשב בבית שלנו מסך, אז הראתי לה משהו, פתאום היא ככה עברה עם האצבע על המסך, לא? זה הצחיק אותי. שלום. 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 כן. עבודה קטנה. כן. ישראל כמו שבישראל, במקרה של הזקה יודעים מה לעשות, שכם מובן נמצא בחדר המדרגות, כאן. זה חדר המדרגות שהרבה אנשים יודעים שהוא קיים משפט. זה מוסתר. זה לא מדרגות מאחורי הקיר הזה, הכניסה עם החדר שלי. תודה, תודה. עכשיו, לגבי החשיבות של אפליקציות, אז היום כמעט אין אתר, כלי, תוכנה וכולי, שאין לה גרסה למובייל. בעצם היום שאנחנו מסתובבים כמעט תמיד עם מחשב המובייל, בין אם זה אייפד, סמארטפון כלשהו, מלא באפליקציות, ולאט לאט אנחנו רואים שעולם המחשב הנייח, הפוקוס שלו עובר בהחלט לעולם הנייד, גם בתהליכי למידה. המון מהלמידה כבר מרוצים בתוך האייפדים והסמארטפונים. לאחרונה, דרך אגב, קראתי כתבה, גם שהייתה בווידאו מאוד מעניינת, על עולם הטלוויזיה. הרי עולם הטלוויזיה גם משתנה מאוד, וכל מיני עתידנים ניבאו שבעצם הטלוויזיה תיעלם, ואנחנו נהיה עם האינטרנט, וזה יהיה הפוקוס שלנו. אבל דווקא קראתי עכשיו על איזושהי מגמה הפוכה, שפתאום לאט לאט הטלוויזיה חוזרת לפוקוס. ובעצם במסך הטלוויזיה הכל יקרה, בטכנולוגיה הטלוויזיה, שזה האינטרנט, שיש שם הפעילות וכולי, אז ככה לא להסביד עוד את הטלוויזיה. אז יש לכם פה כל מיני מכשירים ככה מצולמים, אתם רואים שאייפד, אייפון, טאבלט, מסך מחשב, מסך מגע, מסכים ענקיים וכולי. אתם יכולים לראות שיש פה בעצם את אותו אתר שמופיע
בכל המכשירים, בכל אחד מהם הוא נראה טיפה שונה. אנחנו תכף נדבר קצת על מה המשמעות של השוני הזה ואיך אנחנו יוצרים אותו, אבל בהחלט האפליקציות, לא צריך להרחיב בעצם, זה הדבר החשוב היום, ואני לא מאמין שיש אתר היום או חברה שמכבדת את עצמה, ובעצם אין לה גרסת מובייל שמאפשרת לגולשים גלישה מהירה ונוחה. ככל שאנחנו מדברים על אוכלוסייה שהיא יותר צעירה, אז ככה הנגישות באמצעות מכשירי מובייל לאפליקציות ווב אפס היא יותר גדולה. לדוגמה, אם ניקח צעירים בני 21 הסטודנטים שלומדים כאן במכללות, הסטטיסטיקה מדברת על 50% כניסות באמצעות אפליקציות או באמצעות ווב אפס, או באמצעות גרסאות של אתר שהוא מותאם או רספונסיבי. תכף נראה גם כן מה אומרים המושגים האלה. וככל שאנחנו הולכים לאוכלוסייה יותר צעירה, אז האחוזים אפילו גדלים. סטודנטים שהם בני סביב גיל 30, אז 30% מהם משתמשים במובייל, 70% עדיין משתמשים באמצעות PC, אבל האחוזים כל הזמן גדלים, במיוחד בעולם המערבי. כן, נמשיך. אז בעצם קצת היסטוריה, גם לא נעשה את זה ארוך, אבל זה מעניין, כי סך הכל סיבור, בשנת 1990, אני כותב כאן בערך, כי גם בשנות ה-80 היה אינטרנט, אמנם הוא לא היה בשימוש של הקהל הרחב, אבל היה אינטרנט, האינטרנט הומצא, אם אני לא טועה, בשנת 69, על ידי צבא ארצות הברית, חיל הים של ארצות הברית וחיל האוויר רצו לתקשר ביניהם, ובעצם הם יצרו את גרסת הווב של... איך? כן, ובעצם רק בשנות ה-80 לאט לאט זה הפך להיות גם בשימוש של אוניברסיטאות בארצות הברית. האוניברסיטאות השתמשו בין המרצים, בין הסטודנטים, ובשנות ה-90 זה פרץ בעצם לשוק, כאשר בשנות ה-90, HTTP או HTML, שזו השפה שכולם למדו, רק HTML, זכור, בסוף ה-90 כולם למדו HTML, זאת הייתה השפה שבעצם אפשרה לנו, פרוטוקול שאפשר לנו, לראות את האתרים כפי שאנחנו רואים אותם היום, בעבר הם היו רק טקסטים, זה נהיה יותר נגיש ויותר נוח, אז זה שנות ה-90, אבל בעצם פה כבר התחילו אפליקציות ובאפ. בשנת 95, שפת JavaScript בעצם הומצאה, ואז כל האתרים שאנחנו מכירים, פתאום הופכו להיות יותר משודרגים, ובתור משתמשים יכלנו פתאום ללחוץ על לינקים, יכלנו לעבור מעל תמונה, פתאום היא השתנתה, זה אז אני זוכר, בסוף שנת 98 גם הייתי באיזשהו מבחן בחברה, והמבחן היה לראות איך בונים דף HTML, שאם עוברים על תמונה, היא הופכת להיות תמונה אחרת, וזה היה תנאי הקבלה, וזה היה בדיוק בג'אבסקריפט שיצא. אחרי טכנולוגיית הג'אבסקריפט, שזה בעצם קוד, בשנת 96, זה מוקדם, אנחנו לא הכרנו את זה, אבל יצא גם טכנולוגיית פלאש, שבעצם השתמשה לעשות דאונלוד של פלאש פלייר, אז גרסה 3 אם אני לא טועה, הייתה הראשונה שהתחילו, שבמה שהייתה שיווקית בארץ, ולראות את הדברים שהם יותר ויזואליים, אנימציות, כפתורים, גרסת פלאש הפכה את האפליקציות יותר נגישות, גם אז כולם פתאום התחילו לעבוד בפלאש, כולם למדו פלאש, והפלאש נהיה פתאום התקן המוביל של, של אפליקציות. בשנת 99 פיתחו את ג'אווה, שבעצם זה לקח את הפלאש, ואפשר ליצור אפליקציות או מערכות שהן חכמות אבל מבוססות קוד ולא מבוססות קוד וקטורי או אנימטורי ו-XML שזה גם כן דאטאבייס וקוד, אני מקווה שאני לא מלא פה אנשים עם כל מיני ביטויים, ובשנת 2005 בעצם טכנולוגיית אג'קס יצאה לשוק, כולם דיברו אז אג'קס. אג'קס הייתה טכנולוגיה שפשוט לקחה איזושהי אבולוציה של כל הטכנולוגיות ואפשרה לעשות דברים הרבה יותר מורכבים, לא זוכר, לא יודע אם אתם זוכרים, אבל אז יצא, גם גוגל כבר היה אז ברשת, מן הסתם, ופתאום יצא בטכנולוגיית אג'קס, שיכלתם בחלון של גוגל להזיז את האזורים לפי מה שמעניין אתכם. אתם זוכרים? ואז נגיד עניין אותך חדשות, אז הזזת את האזור של החדשות לפה. זאת אומרת, זה היה בצד המשתמש, בצד הקליינט, אבל פתאום המשתמש יכל לעשות כל מיני דברים, לשנות את האתר. את הנראות של האתר, זה הייתה מהפכה, וכולם פיתחו באג'קס. אחר כך, בשנת 2010, נכנסו המובייל, קראו לזה ווב 3, כל מה שקשור לטכנולוגיית סמארטפונים. שימו לב, רק בשנת 2010, לא מזמן. ולאחר מכן, בשנת 2011, HTML5 בעצם פותח כטכנולוגיה, ואנחנו, שאנחנו היום נעשה, אנחנו נשתמש בטכנולוגיה הזו ב-HTML5, זו הטכנולוגיה שדי החליפה המון מהטכנולוגיות, בעיקר את הפלאש. עכשיו שימו לב, יש עוד כל מיני ניואנסים בין לבין, לא התעמקתי כי זה לפחות מנהפלו בקורס פיתוח, אבל בעצם זה האבולוציה של
של הקוד, כפי שאנחנו מכירים אותו היום, והיום כשאתם רוצים לפתח גם חומר הדרכתי או גם חומר שיווקי, תמיד שואלים אתכם, זה HTML5, HTML5, כאילו אפילו בלי להבין מה זה. HTML5 בעצם לוקח את הקוד ואת הטכנולוגיה ומאפשר ליצור אפליקציות כאילו פלאשיות, כאילו מונפשות, פשוט לקחו את כל הקוד שבעבר היה מאוד פופולרי וישמו אותו ב-Web Apps ומובייל. קצת לגבי, נכתוב שנייה רק עוד ניואנס קטן, אתם יודעים הרי שפלאש לא מותאם מכשירי מובייל, מישהו יודע למה? כן, אפל, סטיב ג'ובס פיתח את האייפון, הוא האמין מאוד במוצר הזה, זה היה מוצר באמת מדהים וחדשני, שינה את העולם, ואז הוא הזמין את המנכ"ל של חברת אדובי, שאז פיתחו את הפלאש, רצה לעשות איתם שת"פ כדי שיתקינו את הגרסת פלאר שלהם באופן אוטומטי במכשיר המובייל, והם לא הסכימו, והוא התעצבן, פשוט הוא נשבע שהמכשירים שלו לא השתמשו בפלאש, ופשוט חסמו את הפלאש, זו החלטה שלו, חסמו את הפלאש שלו, וזהו, מאז אין פלאש במובייל. טוב, קצת יתרונות. מה? טוב, אנחנו ככה לקראת סוף החלק ההיסטורי והתיאורטי, נדבר קצת על יתרונות וחסרונות הוויב-אפ. אז קודם כל אנחנו יודעים שיש לכל דבר יתרונות וחסרונות. בואו נראה, כשאנחנו באים לפתח את האפליקציה שלנו או את הוויב-אפ שלנו, אנחנו צריכים לחשוב האם זה בכלל מתאים. אני, לדוגמה, אם אני עכשיו רוצה לפתח אתר, או אם אני רוצה לפתח אתר למידה או קורס, האם יש לתלמידים בכלל מכשיר סלולרי, נייד, בין אם זה אייפד או סמארטפון, אז האם אני צריך לפתח אפליקציה שהיא מותאמת לוויבה, או שאני צריך לפתח אותה בתור איזושהי לומדה רגילה שמורידים באמצעות LMS כלשהו. אז יש לנו יתרונות וחסרונות בפיתוח, אז קודם כל, שימו לב, יתרונות, כשאנחנו מפתחים וויבה לסמארטפון, לא צריך טכנולוגיה מיוחדת, הכל קיים. הדפדפן, באמצעותו אנחנו גולשים בסמארטפון, זה בעצם הדפדפן שבאמצעותו האפליקציה שאתם תפתחו היום, יהיה ניתן לגלוש אליה ולעשות שם פעולות. אז כל מה שצריך זה דפדפן פשוט. אין צריכה של משאבי דיסק אצל המשתמש. ברגע שאנחנו הרי מפתחים וויבאפ, אמרנו שיש צד שרת וצד לקוח, קליינט. קליינט זה המשתמש, צד השרת זה השרת שבו יושבת האפליקציה, אז בעצם על המחשב שלי הנייד, הסמארטפון, אין שום דבר. יש רק לינק, או יש איזשהו אייקון, שכשאני לוחץ עליו, אני בעצם ניגש לאפליקציה, אז אני לא צריך לקחת מהמחשב שלי משאבי זיכרון, או מהירות וכו', אלא רק כשאני מפעיל את האפליקציה. לא צריך להתקין שום דבר, הרי כשיש לנו אפליקציה שאנחנו עושים דאונלוד למחשב, נכון, הרבה פעמים יש לכם פתאום עדכונים, אפילו ויינט. הרי ויינט יש לה אפליקציה שאפשר לעשות דאונלוד, ויש לה גם כן וויב-אפ שאפשר לגלוש אליו. אז יש לכם עדכונים, אתם כל הזמן מקבלים מכל מיני משחקים, תוכנות, ווייז וכולי, אתם רואים עדכון שיש לכם עדכון גרסה, למה? כי בעצם האפליקציה יושבת על המכשיר שלכם, וברגע שיושבת על המכשיר שלכם, פתאום יש, לפעמים יש באגים או יש עדכונים שונים, אז כדי לעדכן, אתם הרי לא חייבים להיות מחוברים עם אפליקציה לאינטרנט, אתם צריכים לעשות שוב דאונלוד, לעשות עדכון גרסה. גם וואטסאפ למשל עושים המון עדכוני גרסות. היתרונות של וויב-אפ שלא צריך לעשות את זה, כי בעצם מה יושב על המחשב של המשתמש? צלמית, ייצוג של הוויב-אפ, שכשלוחצים עליו גולשים לאפליקציה שפיתחתם. אז לכן לא צריך לעשות את התקנה וזה יתרון מאוד מאוד חשוב. כמעט כל מכשיר תומך בוויב-אפ שתפתחו. אתם תפתחו וויב-אפ, הוא יהיה מוצר מוגמר. הדבר היחידי שאתם צריכים לעשות בסוף זה להחליט לאן להעלות אותו. לגוגל סטור, או לאפל סטור, או לאמזון, לאן מעלים. אבל למעשה זה אותו מוצר שאנחנו משתמשים בו, והוא נתמך בכל הדפדפנים הקיימים. ועוד יתרון זה אינטראקטיביות. מקודם ראינו שהמציאו את הג'אבסקריפט, את הפלאש, את HTML5 וכו'. כלומר, למרות שזה וויב-אפ שהוא פשוט, הוא אינטראקטיבי. אפשר ללחוץ, לענות על סקרים, על שאלות, דרג אנד דרופ, כל מה שתפתחו באמצעות הכלי והמחולל, ויש המון מחוללים, תוכלו, המשתמשים יוכלו לעשות בצד הקצה. עכשיו יש עוד יתרונות, אבל אלה יתרונות העיקריים שמבדילים את הוויב-אפ מאפליקציה או מכלים אחרים.
והחסרונות, גם יש חסרונות, אז בואו, קודם כל מסך קטן. אני לא יודע אם אתם זוכרים, אבל עד לפני שנה וחצי, שנתיים, כל האתרים שהייתם גולשים דרכם, היו כאילו נראים אותו דבר, אבל בקטן. היינו גולשים לדוגמה, ניקח את וויינט כדוגמה, וניקח את וואלה, היינו גולשים באייפון, היינו רואים את אותו אתר בקטן, הוא לא היה מותאם. המסך קטן, לכן היו צריכים לעשות התאמות של המסכים והטכנולוגיה למסך. דבר שני, אין הרבה חלונות. אנחנו רגילים כשאנחנו גולשים דרך האינטרנט, ללחוץ על עוד חלון, לא נפתח לנו דפדפן, עוד דפדפן, עוד דפדפן, אני יכול לעבור ביניהם, לראות אם דברים עניינים במכשירים הניידים, זה יותר קשה. אפשר לפתוח חלונות, אבל בדרך כלל אנחנו נשארים באותו אזור של אותו חלון, במיוחד אם אנחנו באותו רבה. אתרים לא מותאמים לגלישה במכשיר סלולרי, אז זה חיסרון שעדיין אפשר לראות שקיים. כלומר, אני יכול להיכנס ולגלוש לאתרים של קופת חולים, למרות שהם כבר עברו לשם, או של בנקים בעבר, או אתרים שהם עוד שימושים לנו, ואתם רואים שהם בכלל לא מתאימים למובייל. אלא אתרים שהם כאילו בגודל שצריך להגדיל עם האצבעות ואז לקרוא את הכתבה וכו', וזה חיסרון. מהירות גלישה תלויה באיפה שאתם נמצאים. אם אתם נמצאים באזור בלי וי-פיי או אזור שיש תלוי בגלישה של המקום שאתם נמצאים בו, ועלויות פיתוח נוספות, שזה בעצם כל ארגון, למה לא פיתחו בהתחלה? כי הוא אומר, עכשיו אני אשקיע בעוד אתר, אני אפתח עוד אתר, זו השקעה אומנם לא גדולה לעומת אפליקציה אמיתית, שנדבר קצת עלויות, אם מישהו רוצה ככה קצת לשמוע, אז אפשר לעלות כאן. אז יש פה עלויות פיתוח נוספות, אבל שמתי את זה בחסרונות, למרות שהיום כבר התועלת של העלות הזו היא ברורה לכולם שאנחנו צריכים להיות שם. האפליקציות או הוויב-אפ צריכות להיות מותאמות לסמארטפון. מה? מה? נכון, בואו נחזור על מה שהוא אמר. לגבי החיסרון הראשון שאמרת, זה לא מדויק, כי היום הטכנולוגיה כן מאפשרת לאתרים להשתמש ביתרונות של הסמארטפון. לדוגמה, יכול להיות שיש אתרים שכבר משתמשים בתזוזה של האזורים על גבי האתר, למרות שזה אתר וכו', אבל לגבי השימוש בכלים שבתוך הסמארטפון, זה נכון. למרות שגם זה משהו שכבר תורד דוגמאות של קיימות, כן, ממשיכות לקונטקט ליסט וכו', גם כן כבר קיים בחלק מהאפליקציות. אבל גם היתרונות וגם החסרונות, רשמתי פה פשוט רשימה, אפשר לעשות רשימה מאוד ארוכה, אבל אלה הדברים העיקריים. טוב, נדבר עכשיו על אפליקציה. זה דברים שחשוב שככה מי שצריך לרשום תרשום, אנחנו לאט לאט מגיעים כבר לסדנה המעשית. אז קודם כל, כמו שאמרתי, אפליקציה היא לא מוצגת בדפדפן, אנחנו עושים דאונלואוד, זה נמצא למחשב שלנו, לא מתחברת באמצעות האינטרנט. יש כאלה אפליקציות שהן מתאימות נייטיב, שמעתם את הביטוי הזה? מישהו שמע? כל מה שקשור לנייטיב הוא מתייחס לאפליקציות שהן מתאימות רק לסוג מכשיר. לדוגמה, יש לכם אפליקציות שהן מתאימות לאפל, לאייפון שלי, אבל הן לא מתאימות לאנדרואיד. או שהם באנדרואיד והם לא באפל. כלומר, הם נייטיב למכשיר שאליהם פיתחו, כי השפות הן שונות. ושל מייקרוסופט, נכון, גם של מייקרוסופט. מייקרוסופט, גוגל. מייקרוסופט, תשמעו, בסוף הם יהיו שם. הם פיתחו, יש להם את הטלפון, יש להם הרוחות כבר לנוקיה. בסוף הם יהיו שם וכבר בארץ. באמת הם פחות נפוצים, אבל לדוגמה, אם אתם הולכים למדינות אחרות בעולם, אתם רואים שהתרבות באותה מדינה משפיעה גם על האפליקציות שבה משתמשים. לדוגמה, בשוודיה, רוב האנשים יש להם הוטמייל, לא ג'ימייל, ורוב האנשים עם מייקרוסופט ולא אנדרואיד או תלוי באיזה מדינה. והאפליקציה, הפיתוח שלה הוא בעלויות מאוד מאוד גבוהות. סתם אם ניקח כלל אצבע, מישהו ככה בדק, בירר כמה לא לפתח אפליקציה, לא משנה מה, אפליקציה כלשהי. מדובר על... לא, מדובר... אתם עושים משהו ב-10,000 שח? אפליקציה? יפה. אז באמת מה את עושה? אני אשמח לשמוע. אבל עלות של אפליקציה, בוא נגיד מסקרש, בממוצע, היא סביב 100,000 שקלים. תלוי מה אתם רוצים לעשות, אבל קחו כמעט כל אפליקציה, העלות הזאת אפילו היא נמוכה יחסית, כי אפליקציות שהן מאוד מתוקמות או שמשתמשות במיקום, של המשתמש וכולי, למרות שגם זה טכנולוגיה שמאוד התפתחה,
עולות בעלויות מאוד מאוד גבוהות לארגון. אבל זה אפליקציה. היום אנחנו ניגע קצת באפליקציות, אבל אנחנו בעיקר נעשה Web Apps, שזה בעצם המסך הבא, שמדבר על Web Apps, ונדבר כרגע על שני סוגים. אחד, שמעתם על אתר מותאם? אוקיי, ושמעתם על אתר רספונסיבי? אוקיי, אז זה שני דברים שונים. לא יודע אם אתם יודעים, אבל הרבה פעמים אומרים, רגע, זה רספונסיבי, זה מותאם, זה שני דברים שונים לגמרי. מה זה אתר מותאם? אתר מותאם, בעצם זה מה שהיה בהתחלה. לפני שנה וחצי, שנתיים, רוב האתרים היו מותאמים. בעצם לקחו אתר ואמרו, בוא נתאים אותו לכלי. הרי אם אמרנו שפעם וואלה היה ב-PC שלי בגודל מסוים, ואז שפתחתי אותו באייפון, הוא פתאום היה קטן, אבל זה היה אותו אתר, אמרו, אוקיי, בוא נעשה מותאם. כלומר, ניקח את אותו אתר, נבנה לו דאטאבייס אחר, תצוגה שהיא קצת שונה, במקום אימג' גדול, אימג' קטן, במקום שהכפתורים יהיו בתפריט הראשי, ככה הם יהיו אחד מעל השני, עשו את המה עיצובית לסמארטפון, ובעצם יש לכם שני אתרים. היום הרבה חברות פועלות ככה שיש אתר אחד שהוא רגיל, ואתר מותאם, שיש לו דאטאבייס שונה, תוכן שונה, נראות שונה, וצריך לנהל שני אתרים. כלומר, מי שעכשיו מנהל את האתר, צריך לנהל גם את האתר הרגיל וגם את האתר המותאם. והמון חברות הלכו לכיוון של אתר מותאם. האתרים המותאמים משתמשים, בעצם כל וויב-אפ שאנחנו משתמשים בו ב-PC או במובייל, הוא משתמש ביכולות של המובייל, למשל קליק טו קול. הרי אם יש לכם טלפון, ב-PC אתם עוד טלפון ואתם רוצים להתקשר, אז אתם חייבים בטלפון שלכם. אם אתם נכנסים לאתר מותאם ואתם לוחצים למספר הטלפון, זה קליק טו קול. לוחצים ואז אפשר כבר לחייג. כלומר, ה-Web-Apps משתמשים ביכולות של ה-Device, שבו אנחנו פותחים את האתר. ואתר רספונסיבי, שזה השקף הבא, אז בעצם זה משהו אחר. כמו שאמרתי, זה פיתוחים שהם יותר בשנה האחרונה, מדברים יותר על אתרים רספונסיביים. יש הרבה ארגונים שעוברים פתאום מאתר מותאם לאתר רספונסיבי. כלומר, הם עושים שינוי בחשיבה, ואתר רספונסיבי אומר, אוקיי, אני מבין עכשיו שיש לי דיווייסים שונים, יש לי אייפד, יש לי אייפון, יש לי מכשיר PC עם מסך כזה, מכשיר PC עם מסך כזה, ובעצם אני אעשה את האתר רספונסיבי, וזה אומר שזה אותו אתר, אותו דאטאבייס, אותן תמונות, אותו עיצוב, הכל אותו דבר, אבל כשאני נכנס באמצעות המכשיר שלי לאתר, אז המכשיר המכשיר מזהה את הגרסה שהוא אמור להציג. הוא מציג את אותם תכנים בהתאם למכשיר שלם נכנסתי. איך אפשר לראות את זה? אם אתם פותחים את הפדפן ואתם משנים את הגודל שלו, ואתם רואים שפתאום האתר משתנה, פשוט משתנה לכם מול העיניים, זה אומר שאתר רספונסיבי. אנחנו, דוגמה, פיתחנו שני אתרים לאותה חברה, אתר אחד שהוא היה מותאם ואתר אחד שהוא היה רספונסיבי. ואנחנו עכשיו מעבירים את האתר המותאם כדי שיהיה רספונסיבי. פשוט זה יותר נוח, במקום לתפעל עוד אתר, עוד דאטאבייס, תפעים אותו אתר, גם פה הקליק בכל עובד, המבוסס מקום וכו'. מה שחשוב להגיד רק, נחזור שנייה אחורה, לגבי אתר רספונסיבי, אתר מותאם, מבחינת גוגל, מבחינת מיקומי האתר, או איך שהאתר נראה ברשת, זה לא משנה אתר מותאם או רספונסיבי. כלומר, גוגל לא יקדם אתר רספונסיבי יותר למעלה, על בסיס אתר מותאם, מבחינתו זה היה נוח, זה בסדר. זה הכל שאלה של הארגון, האם הוא רוצה להחזיק שני דאטאבייסים או שתי מערכות שעליהם הוא יפתח. אז זה קצת על אתרים רספונסיביים ואתרים מותאמים. אז זהו, ככה זה היסטוריה, הבדלים, מה זה וויב-אפ וכולי, אנחנו תכף נגיע כבר לצעדים עצמם איך אנחנו עושים את זה, וזה זמן לשאלות, כן. למה צריך להתאבס לאתר מותאם? כי בעצם זה אתר אחר. זה אתר אחר שיש שם תכנים שונים. אתה יכול שבאותו דאטאבייס יהיה לך תכנים שהם לאתר מותאם. ואז האתר מותאם יקרא אותם, אבל הם לא בהכרח מוצגים באתר הרגיל. כלומר, אתה יכול לעשות את זה אותו דאטאבייס, אבל זה אזורים שונים, בתוך הדאטאבייס. אבל זה למעשה דאטאבייס שונה. בגלל שזה תוכן שונה? זה יכול להיות תוכן שונה, כן. אתה יכול להכניס אימג'ים אחרים, גם באתר רספונסיבי, שימו לב, כשמעצב מקבל משימה לעצב עכשיו
אתר, גם אתר לימודים או לומדה שהיא רספונסיבית, הוא צריך לעצב את זה לכל דיווייס. כן, יש עיצוב שונה. הדאטה הוא אותו דאטה, אבל הוא אמור לעצב את הכפתור בקטן ועוד תמונה קטנה, והמכשיר יודע מה להציג. יש היום כבר טכנולוגיות שיודעות לקחת את התמונה ולכווץ אותה בגודל שלה. אבל חוץ מהייצוג שהמעצב מפתח לכל אחד מהמכשירים, ואז המכשיר יודע מה להציג, לפי הגלישה, הדאטה זאת אותו דאטה. אוקיי, עוד שאלות על ווב אפס, אפליקציות. מעולה. טוב, אז נתחיל מהסרט הצעדים. ופה גם אתם יכולים כבר להתחיל לחשוב ולתכנן מה אתם רוצים לפתח היום ובמה להשתמש. אז קודם כל, נתחיל משלב האפיון. אתם בטח תראו עכשיו צעדים ושלבים שאתם מכירים מהעולם העיסוק היומיומי שלכם היום. גם כשמפתחים לומדה, גם כשמפתחים אתר, גם כשמפתחים תוכנה או כל מערכת, אנחנו כמעט באותם שלבים. אבל פה זה משהו שהוא יותר פשוט, כי כשאנחנו מדברים על משהו שעשה בעצמך step by step, אנחנו מדברים בעצם על וויזארד, שאתם נכנסים, עושים הרשמה, ואז פשוט באמצעות קדימה, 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 הוויזארד צריך להוביל אתכם עד התוצר הסופי, שהוא בעצם הוויבאפ שאתם רוצים להשתמש בו. אז לפני שאנחנו מגיעים לוויזארד כזה, מה אנחנו עושים? אז קודם כל, מתכננים מה אנחנו רוצים לעשות עם האפליקציה הזאת או עם האתר הזה או עם הלומדה הזו. האם היא אמורה להיות על דיווייס מסוים, האם זה לאייפון, האם זה לאייפד, האם זה לכולם, האם זה בתחום ההדרכה, האם זה בתחום של שיווק ומחירות, האם אני רוצה למכור מוצר, אני רוצה עכשיו לבנות חנות. זה גם כן, יש לכם אפליקציות שהן חנויות, יש לכם אפליקציות שהן אינדקסים. כלומר, כל אחד צריך לשבת ולתכנן באמת מה הוא רוצה לפתח. היתרונות של כלים שהם באמצעות step by step מאפשרים לכם לפתח את הוויבה, זה שהם בדרך כלל יציגו לכם לכל אחד מהנושאים טמפליטים שבהם תוכלו להשתמש, וכמובן גם תוכלו להלביש את הטמפליט שלכם, את הייצוג שלכם. אם יש לכם בחברה מעצב, אז יוכל לעצב את זה בהתאם למה שאתם מתכנן. החלק השני שהוא גם חלק מהאפיון זה בחירת הכלי. יש היום המון המון כלים, ואם אתם מגיעים מעולם של הדרכה, אז אתם בטח יודעים שיש את קרבון, לא יודע, זה משהו מן העבר, ויש את קפטיבייט, ויש את קמטזיה, ויש את קומפוזיקה, ויש, לא יודע, רשימה ארוכה של מחוללי לומדות. אז באיזה כלי משתמשים? וכל כלי יש לו את היתרונות וחסרונות, וגם פה אנחנו נחשוב למשל כמה זה עולה. אנחנו עכשיו נציג גרסאות שהן חינמיות של וויזרדים כאלה, אבל המון מהם עולים כסף. או עולים כסף בשלב מסוים, אם לדוגמה... מה? לא, הלכנו ב-HTML5. לא, לא נשתמש בפלאש. חלק מהתוכנות המתקדמות. כן, התוכנות שציינתי מקודם, המחוללים שציינתי מקודם, כן, אבל זה לא מחוללים שנשתמש בהם, המחוללים שציינתי אותם כדוגמה למחולל, שבאמצעות קדימה, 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 אתה יוצר לומדה שבאמת התוצר הוא פלאשי. אנחנו נדבר היום על מחוללים אחרים לגמרי, שהם לא מחוללי לומדות קלאסיים, אלא מחוללי ווב אפס. אבל כשאתם מפתחים, אז כדאי להכיר, כדי להכיר כלים שונים ולדעת באיזה כלי להשתמש. עכשיו, לגבי עלויות, אז כמו שהתוכנות שאתם קונים ובעצם מתמתקים במחשב שלכם, ואז אתם יכולים להשתמש חינם, גם על הכלים למחוללים האלה יש עלויות. חלקם הם חינמים עד שלב מסוים, או חלקם הם חינמים לגמרי, אבל תלוי בכמות הגולשים שמשתמשים, או כמות הגולשים שמורידים את זה מהאפסטור, דוגמא, נותנים לך את זה חינם, שיורידו את זה 10 אנשים, אין להם בעיה, אבל ברגע שמורידים את זה 100 איש, הם כבר רוצים להרוויח מזה כסף. יש כל מיני מודלים עסקיים שכל אחת מהמחוללים האלה משתמש, אבל כולם הם במודל של SaaS. SaaS זה מודלים שאומרים בעצם, בוא, אל תקנה את המוצר בסכום גבוה, אלא תקנה לפי רישיונות, דרך האינטרנט או דרך הווב אפ וכולי, ובהתאם למשתמשים תשלם. זהו, אז זה ככה זה שלב האפיון. זה מה אנחנו רוצים לעשות, מי הקהל יעד שלנו, ובאיזה תוכנה או כלי להשתמש, מה המחולל שבו נשתמש. אחר כך, השלב הבא זה כבר שלב ההפקה. שימו לב, זה מאוד מהיר. אין פה שלבים מוקדמים של
פיתוח וקוד ואיפה לשים את זה ואיזה למס אני צריך להתממשק אליו, אם זה סקור או לא סקור וכו', אלא אנחנו נכנסים פה כבר להפקה. אנחנו בעצם בכל אחד מהמחוללים האלה, זה מה שאנחנו נעשה עכשיו, נפתח חשבון. כדי לפתוח חשבון מה שאתם צריכים, כל אחד זה כתובת מייל שתהיה לכם זמינה. כתובת המייל הזו בעצם היא זו שתלווה אתכם, תיצור את האקאונט שלכם בתוך המחולל, וכל פעם שתיכנסו באמצעות המייל והסיסמה, אתם תראו בעצם את ה-Web-Apps שלכם. דרך אגב, אפשר לקנות כמה. כלומר, בכל אחד מהכלים האלה, אתם יכולים לקנות כמה Web-Apps, להתנסות, לראות מה התוצר, ולחליט מה אתם מעלים לאפסטור, אם מעלים בכלל, או מה בכלל זה לינק, או מה משאירים את זה אולי בסביבה הארגונית, בתוך הארגון, ואז כל התלמידים של בנק דיסקונט, אם הם נכנסים, אז ילמדו בתוך הדיבאז שלהם. אבל פתיחת החשבון היא באמצעות המייל האישי שלכם. אם אתה מפתח באמצעות מחולל, אז אתה מחויב להתאכסן אצלם. אם אתה מפתח באמצעות קוד, שכבר תציג מפתחים, אתה יכול לשים את זה איפה שאתה רוצה, אבל מחולל זה מחייב אצלם. אבל עוד פעם, יש לזה יתרונות וחסרונות. לדוגמה, לקוח שלנו שעבר לאתר מותאם, לא רספונסיבי, לפני שנה, אז זה עלה לו $5 לחודש, יש לו אתר נגיש לעשרות אלפי אנשים בחודש, $5 בחודש. זה, מה שזה עושה, בדרך כלל, אין פה, זה מוסיף לך סאב דומיין לדומיין שלך. אם לדוגמה הדומיין שלך הוא וואלה, אני אקח את וואלה כדוגמה, אז זה יהיה m.וואלה.coil, והדומיין הוא עדיין שלך, אבל הסאב דומיין מוכסן במחולל. והמחולל גובה על זה, יש מחוללים דרך אגב שהם חינמים לגמרי, אבל אתם מאפשרים להם, כשאתם יוצרים את התוצר, אתם מאפשרים להציג פרסומות של גוגל, ואז הם מרוויחים מהקלקות. עוד שני שאלות, כן? אני רק שואל, אם נגיד מחתתיים, אותו מחולל, לא יודע, פושט הרגל, נקנה, יש הרבה מקרים כאלה. כן, תראה, אם הוא נקנה, אז אין בעיה, מן הסתם זה יישאר. אם הוא פושט הרגל, אז לא שמעתי על מקרה כזה, אבל אני אתאר לעצמי שזה יכול לקרות. אז במקרה הזה מה אתה יכול לעשות? הסאב דומיין, לא, התוכן הרי הוא שלך, שימו לב, התוכן הוא שלכם. זה לא שהתוכן עכשיו נמצא בשרת שלהם, אתם לא מאבדים את זה, הוא שלכם. אז או שתפתחו באמצעות מחולל אחר, תתחילו לעבוד שוב ותיצרו שוב את הסאב דומיין, או שתפתחו אתר רספונסיבי או מותאם או בהתאם להחלטה. המידע, חלק ממנו לשרתים שלהם, אבל אל תשכח שזה מידע שהוא קונטנט שלך, שנמצא אצלך באתר אחר או מן הסתם מגובה איפשהו. כן, עוד שאלות? אוקיי, אז כשאנחנו פותרים חשבון, אנחנו בעצם בוחרים את סוג הפעילות בהתאם למה שתכננו בשלב הראשון. אם אנחנו פותחים עכשיו אתר שהוא מיועד למכירה של קבוצות טי-שירט, אז מן הסתם אנחנו נבחר בטמפלטים שהמוצר מאפשר לי נבחר את הסוג הזה, ואנחנו היום אנחנו נציג מוצר שמאפשר גם בחירה של חומרי הדרכה, content learning. נעשה דיזיין, או באמצעות המחולל או לבד, נזין את התכנים, ובעצם נשמור את זה בפורמט הרצוי, ויש כל מיני סוגי פורמטים, כשנגיע למחולל ואנחנו נראה את הסוגים השונים, אז אנחנו נעשה את השגרה. אבל בעצם כל השלבים האלה, 3 עד 7, יוצרים לכם מוצר שאתם עכשיו יכולים להשתמש בו. אתם שומרים אותו, אפשר להשתמש בו ולעשות תכף כמה דברים שנראה. אחר כך מגיע השלב הפיבלוש, שבעצם פה אנחנו מעלים את זה לרשת או לחנויות האינטרנט. שימו לב, או לרשת או לחנויות האינטרנט. אם זה ברשת, אז יכול להיות סאב דומיין או לינק, וגם ללינק דרך אגב אפשר ליצור אייקון צלמית בסמארטפון. ונתחיל בתהליך של שיווק, כאשר היום אנחנו נעשה את הכל עד השלב הזה, נראה לכם איך מעלים לאפסטור או לאמזון או לגוגל וכולי. התהליך של העלה הוא גם תהליך שהוא מורכב לפני עצמו וגם לפעמים עולה כסף. אז זה התהליך הזה. ושיווק, איך בעצם האפליקציה שלכם הופכת להיות קצת ויראלית, מה אפשר לעשות כדי לשווק אותה, אז גם ניתן לכם מין רשימה, צ'קליסט שתעתיקו, וניתן ככה דגשים על כל אחד מדרכי השיווק. שאלה. כן, שאלה. אני לא רוצה שאני אשאל, אני רוצה שרק על השיווק.
אנשים שאני רוצה איתו לאפליקציה שאני יכול למשת את התוכן שלהם. יש דרך לשים תשמעות ולפרק, להביא את זה. בתוך האפסטור? בתוך האפסטור. כאילו, תראה, יש את שלב הדיבלופמנט, שאתה מעלה בעצם ומתנסה ואתה עוד לא מוציא את זה לשאר האוכלוסייה. במקרה הזה, זה נמצא באפסטור, אבל זה כאילו במין דיבלופמנט זון, שרק מי שמקבל את הלינק יכול לגשת ולהוריד. אבל... אני לא יודע לגבי גוגל פליי, אבל אתה רוצה משקן. באפסטור אני יודע בוודאות שיש להם את חברת משחקים, שפתחת לנו משחקים בארץ, יש להם שם המון משחקים שרק העובדים משחקים בהם ונכנסים בעצם בכל התהליך. אני אתן לעצמי שגם בסביבה של גוגל. אם אנחנו מפתחים אפליקציה שהיא באמת רק ללקוחות שלנו והם יכולים להיכנס עם סיסמה, כן. ואני נותנת להם לינק לזה, כן. אז האם עדיין אני צריכה לשים את זה על כל האפסטור? לא, את לא חייבת. בגלל זה אמרתי או איפה זה? על, לרשת או לחנויות האינטרנט. את מעלה את זה לרשת. את נותנת להם לינק, אני הייתי מציע לך, כשאת שולחת להם את זה, להסביר להם איך להפוך את זה לאייקון. זאת השאלה. כן. זאת השאלה שלה, איך אני יוצר באמת בצורה אוטומטית, בצורה שונות, גישה מהירה לגוחות אוטו-ויבה. שיהיה להם באמת אייקון כמו אפליקציה נייטיב, ומוכנים להגיע לשירות בלי להסתבר. אז קודם כל, אתה יכול להעלות את זה כאפליקציה, למרות שזה ויבה, אתה יכול להעלות את זה לאפליקציה לחנות, ואז הם עושים... אבל תשימו שם משתמש בסיסמה. זה השם כמו של סיסמה. או שאם אין לכם הרבה לקוחות, וזה מעט לקוחות, אתם יכולים באמצעות הסבר פשוט לטוטוריאל של שלושה שלבים, איך יוצרים מהלינק שהם קיבלו, בין אם זה באמצעות QR קוד, או באמצעות המייל, או איך ליצור מזה את הצלמית על ה... אני אראה לך תכף איך עושים את זה. כן, זה יותר בעיה, אם יש לך המון לקוחות, אז אתה לא עכשיו תגיד איך לעשות. לכן מה שמומלץ זה להעלות את הקישור, שזה לא אפליקציה. כצלמית לאפסטור, עושים דאונלוד, והכניסה היא שם משתמש בסיסמה. לא כל האנשים ככה מנסים להיכנס לכל האפליקציות, וגם ויראליות של אפליקציה היא מאוד קשה. היום יש תחרות מאוד גדולה, יש גם קידום, היום יש קידום של אפליקציות בתוך האפסטור. אבל כשאתם מחפשים, לדוגמה סתם, אפילו תוכנת גלישה, ניווט, סליחה, אז לא בהכרח הוא איזה יופיע ראשון. יש לך המון חברות, אז איך אתה מקדם את ה... אפליקציה שלך שתהיה ראשונה, ומה זה ויראליות של אפליקציה, ובטח כולכם שמעתם על יור, נכון? כולם שם. אז זה משהו ויראלי, בהתחלה אף אחד לא הוריד את זה, זה כמה חודשיים, אני חושב זה היה חודשיים, שהיו לזה רק ההורדות של מי שעבד במשרד, ואז פשוט מישהו נתקל בזה, ו... לא שמעת על זה? יור זה אפליקציה שפיתח ישראלי, שפשוט לוקחת את כל הקונטקט ליסט באייפון שלך, וכשאת לוחצת על שם מסוים, אז מופיעה לו הודעה יור. זהו. ואז כל אחד יכול לשלוח יור למישהו אחר. זה כן, זה אחרי הסי. וזה הייתה במשך איזה שלושה שבועות האפליקציה שהכירו אותה בעולם, משהו מטורף. למה? תחשבי, הוא פיתח את זה כדי לקרוא למזכירה שלו, הוא רצה לקרוא למזכירה שלו, אז במקום לקרוא לה כל פעם החדר לצעוק, אז הוא... פשוטה, כן. כשהוא לוחץ על השם שלה, יצא ליום, ואז היא טבעה. ואז הוא השתמש עם זה לאשתו, שהוא לוחץ ליום, אז כאילו אני חושב עלייך, אני אוהב אותך. כל אחד עם האינטרפטציה שלו. וזה, כן, זה יצא, זה פשוט ויראלי בטירוף. עכשיו, החלק של השיווק אבל הוא חשוב. אם אתם עושים את זה גם פנים ארגוני, גם פנים ארגוני צריך לדעת איך לשווק את הוויבה. ואם אתם עושים את זה בכלל לקהל הרחב, אז יש רשימה שאנחנו, אחרי שתפתחו, נראה אותה. ובסוף, השלב האחרון זה בעצם שלב מעצבן של תיקונים. פשוט מעדכנים את הוויבה, צריך להתקן בתוכן, צריך להתקן בנראות, צריך לשנות איתם. יש לנו לקוחות שגם יש להם הוויבה מאוד מאוד פשוטים, גם בתחום של למידה, סטודנטים, אבל צריך לשנות את התמונה. כי זה משלם את הגולשים, ואז אנחנו מחליפים את התמונה, את האימג' וכולי. אז זה בעצם עשרת השלבים שאנחנו נעשה היום, כאשר... שתה לי שנייה? למעלה? כאשר אנחנו נגיע עד להעלאה, ההעלאה רק נראה לכם איך מעלים, ומי שירצה אחר כך טיפים אז אני אשמח לתת, ולגבי שיווק, גם בסוף ניתן לכם טיפים לשיווק, מי שיש לו אתר, של, שלו, של אח שלו, של חבר שלו, של בעלו, של אשתו וכו',
אז אפשר לעשות שיווק באמצעות הרשימה שניתן. הלאה, פספס את זה, תודה, להתראות. טוב, אז אתם רוצים להתחיל? כן. מה, כמה זמן יש לנו, מה השעה? עכשיו, עד 11 ורבע? סבבה. טוב, אז אנחנו לא, תחזרי אחורה, לא אלאה אתכם עכשיו עם העלאות וכולי, כבר נחכה עם זה לאחרי שתפתחו, אוקיי? אז תראי שנייה, אני רואה כן. טוב, אז קודם כל נעבור. אני החלטתי להביא לכם כמה דוגמאות, תרשמו אותן. אלה דוגמאות שתוכלו להשתמש בהן. צלם. אז קודם כל, דודה מובייל, לכל מי ש... לכל מי שיש אתר מוכן, זה סטארט-אפ ישראלי, מאוד מצליח בעולם ברמות מטורפות. אם יש לכם אתר אינטרנט, אתם נכנסים לדודה, אתם מזינים את הדומיין של האתר שלכם, לוחצים על כפתור בצע, פבלש, לא יודע איך הם קראו לכפתור הזה, לוקח לו ככה איזה דקה, ותוך דקה יש לכם אתר מותאם, אתר בדודה מובייל. לא IP, לא כלום, מכניסים את הדומיין, את הכתובת של האתר. יש עשרה דומיין. אז כל אחד מהם בדודה אחר. עכשיו אתם מכניסים את הדומיין, שימו לב, זה מדהים, לוחצים על כפתור, וזהו, יש לכם אתר, הכתובת שלו היא סאב-דומיין m.האתר שלכם, כאילו מובייל, mobile.domain, וזהו, יש לכם עכשיו לינק שאתם יכולים בעצם להשתמש בו במובייל. מה שיפה, שהעלות היא מאוד מאוד נמוכה, זה גם עולה דולרים בודדים בחודש, ומה שיפה, שכל מי שגולש לאתר שלכם, מכשיר סמארטפון מגיע לדודה. עכשיו הוא לא יודע שזה דודה מובייל, הוא רואה את הדומיין שלכם, הוא רואה m נקודה, נגיד וואלה.co.il, האתר מותאם, התכנים הם התכנים שלכם מאתר. אפשר אבל להיכנס ולעשות עריכה, לשאלתך. אפשר להיכנס ולעשות עריכה, לעשות שינויים אם רוצים, להחליט שלא מציגים עמוד מסוים, מורידים חלק מהעמודים, כי לפעמים באתר יש עומס של מידע. וכשמגיעים למובייל לא רוצים להציג את הכל, אז מורידים כמה עמודים וכולי. זה הדודה מובייל מאוד מומלץ. הוא היה חינמי חודשים, עכשיו הוא עולה קצת יותר מה? איך זה עובד? מבחינת DNS כאילו? זה לא DNS, זה בזה שלהם. הם פשוט מזהים את הדומיין, וכשגולשים מטלפון סלולרי לדומיין שלך, זה הולך לדודה. לשרת שלהם, לסאב דומיין שלהם. והסאב דומיין שלהם קרא את התכנים מהאתר שלך. אתם זוכרים שאמרנו הרי מה זה וויבה? שזה בעצם התוכן והכל נמצא על השרת. אז הם בעצם קוראים את התכנים מהאתר שלך, ממפים אותו, עושים מפת אתר, קוראים את כל התכנים, קוראים את כל התמונות, מציגים את זה בהתאם למפת האתר שלך במערכת שלהם, וכשאתה תגלוש מטלפון סלולרי או מאייפד, זה... יש פה... יש לנו... טוב, תכף נראה את זה ב... בוא נראה את זה בעצם. זה דודה מובייל. יש לכם פה מולטי סקרין ומובייל אונלי, וזה ממש ממש פשוט, אני פשוט לא, אני לא אעשה את זה כאן, אבל שימו לב, אני פה, יש לכם פה פרי פריוויו, בואו תבחרו אתר כלשהו. איך? ככה דייביצון? מה? זה אתה? כן. אוקיי, שימו לב, נעשה קופי. אני הולך לדודה. פייסט. עכשיו הוא לוקח לו איזושהי דקה. עכשיו שימו לב, דודה מובייל, דודה, ישראלים. הם יושבים בסיליקון ואלי. לא, אולי משהו יותר מעניין דווקא. הנה, בוא נראה. לא, let's go. אני לא אעשה פה עכשיו ביצור. שימו לב שהוא לקח את כל האתר, הנה ה-home page, כל התכנים,
הודות. הכל נמצא פה. עכשיו, זה קצת יצא מחורבה שאני רואה, לא יצא זה, אבל אפשר להיכנס לתוך הדודה, ואז ממש ב... ליישר לימין, לעמד את המסדר את זה. תלחצי על נקסט שם בצד ימין. על הנקסט, מיד למעלה, נכון? כן. עכשיו שימו לב, זה בשנייה, ראיתם דקה, וכבר יש לך אתר מותאם, הוא עכשיו מופיע בצורה הזאת, כי בעצם זה מסך שהוא קצת גדול וגם כן עם המקרן, אבל אם הייתי מקטין את זה למובייל, הייתם רואים את זה ממש מסודר, וזהו, ואז... עוד שנייה, עוד שנייה, מה? אפשר לנהל אותו בנפרד, לא חייבים. לא חייבים, אפשר להיכנס לדודה, באמצעות ראיתם שאני אשתמש בסיסמה, כרגע הוא במקרה נכנס לחשבון שלי. אשתמש שם סיסמה ולעשות ניהול של התוכן שונה. אפשר, אבל לא חייבים. לא בהכרח מתחרבש, לא בהכרח מתחרבש, זה פשוט שואב לך כל הזמן את הנתונים בתוך השאר שלך, אבל אתה עושה פשוט אפדייט, אפדייט, אפדייט. מה שכן, שימו לב, זה אתר מותאם. ומה אמרתי לגבי אתרים מותאמים? לא, הם לא רספונסיביים, אבל צריך לנהל את התוכן בנפרד. נכון? זה לא רספונסיבי. אז אם יש לך פתאום עדכון פה, אתה עושה אותו פה. כן? אם בהתחלה האתר שלי הוא רספונסיבי ואני עכשיו עושה את זה... לא, למה? למה? אם הוא רספונסיבי, למה לעשות את זה? לא, לא. אם האתר רספונסיבי, לא צריך לעשות אף אחד מהמחוללים האלה, כי האתר... אמור להיות מותאם אוטומטית לכל דיווייס. אוקיי? זה דודה מובייל. נחזור למצגת. כן. אז ברגע שעשיתי את זה, זה כן אוטומטית לכל שקל באתר. לא, זה אתר מותאם. כן. לא, אבל אם אני משנה טקסט או משהו, גם הוא לא ישנה? לא, אתה צריך לעדכן במובייל. בזמן השאיבה, כן. יש אפדייט. אפדייט. עושה אפדייט, ואז את מתקן. זה לא כל התהליך מחדש. עושה אפדייט. הלכנו אבל עשינו את זה, ואנחנו לא עשינו אפדייט, כי בעברית יש קצת, ראיתם, כאילו כל מיני דברים שפתאום קופצים, אז היינו מעדכנים בדודה. היינו צריכים לעדכן מילה, אנחנו הולכים לדודה, מעדכנים את המילה בדודה. אז זה כלי מאוד מאוד מומלץ, זה אחר כך במלא פרסים בינלאומיים, הם היו בכנס מאוד גדול בארצות הברית, ובמהלך הכנס, שזה היום אחד, הם הפכו 400 אתרים לאתרים מותאמים, זה היה מדהים. האתר הזה קומו, אתר גם כן מומלץ, מפתח וויבאפ ממש בקלות, וויזארד נחמד, מהיר, פשוט וקל, אבל ברגע שמגיעים להעלאה לרשת, יש שם איזשהו תשלום שהם מבקשים מאוד נמוך, של דולר, $5, $9, תלוי מה אתם רוצים. הכלי השלישי זה הכלי שבאמצעותו אנחנו נפתח עכשיו כל אחד את הוויבאפ שלו. ופה יש לכם עוד שניים, אחד מי שרוצה לפתח סקרים ושאלונים שהם מתאימי מובייל בארגון או הדרכה וכולי, אז יכול להשתמש בהם מאוד נוחים, מאוד מוכרים. והאפליקטאפ זה, זה דרך אגב, מאפשר גם פיתוח של אפליקציה. לא רק של וויבאפ, אלא של אפליקציה שאפשר לעשות לדאונלוד. זה קצת יותר מורכב, אבל כתבתי אותו פה כדי שיהיה לכם, זה האפליקטאפ. כן. אז אפשר לפתח אפליקציה, ממש אפליקציה, לא וויבאפ, ולעשות לה כמה שאתם רוצים. כן. הכלים האלה, אבל הם מוגבלים ברמה, שיצים לי בעצם תוכניות. נכון. זה נקסט, נקסט, נקסט. לא שאני יכול לעשות לגמרי מה שאני חלק מהם מאפשרים לך קצת עיצוב שונה, להוסיף איזשהו כלי. אני מתאר עצמי שחלקם בעתיד, כמו שג'ומלה ווורדפרס וכולי, פתאום נותנו כלי פיתוח, אז מי שיצליח גם ייתן את הכלים. ודודה מובייל כן מאפשר עבודה על נראות שונה לגמרי, אתה יכול להחליט שהכפתור יהיה במקום אחר, אתה יכול לערוך את העמוד. אוקיי? עוד שאלות? אוקיי, אז בואו ניכנס ל-IBDA, תודה פה. ננסי ובואו נראה אותו כמה דקות, ואז אני אתן לכם ככה את ה... כן. טוב, אז שימו לב. השלב הראשון זה להיכנס באמצעות שם משתמש בסיסמה. כשאתם נכנסים ללינק הזה, הוא יבקש מכם לעשות רג'יסטריישן, אבל לא עכשיו פייסבוק או לינקדאין וכולי, אלא מאוד פשוט. מייל וסיסמה. טוב. נכנסים?
המסך הראשון שם. נכון, זה המסך הראשי. שימו לב שיש פה דוגמה שהכנתי, מכינותי מראש. וכשאני לוחץ פה על הפלוס, אני יכול לפתח עוד ועוד אפליקציה, עוד מבט כמה שאתם רוצים, ולהשתמש בהם. כשאתם נכנסים ליצור ניו, הוא שואל אתכם איך קוראים לאפליקציה שלכם, אז נקרא לה עכשיו מה שבא לך חדר. כן, זה השם של זה השם של הוויב-אפ שאתם מפתחים. אוקיי? קלה? כן. קריאייט? כמו שאתם רואים, יש וויזרד. כן, אפשר לעשות בנק שזה אז ללא עיצוב. זהו, יצרנו. עכשיו אתם יכולים כל הזמן לראות בצד שמאל את האפליקציה שלכם, את הוויב-אפ. מי שמכיר וויזרדים, בטח ישתמש בזה עכשיו ממש מהר. מי שלא, הדר ואני נעבור ונעזור. נבחר צבע, יש לכם פה קטגוריות, אפשר לבחור כאן טריינים, אפשר לבחור מרקטינג, אפשר מכירה וכולי, ובעצם בוחרים את הטמפלט, תבחר אחד עם אימג' שיהיה מעניין, נגיד את הדוגמנית הזאת. קריאייט, כן. כן, ההבדל בקטגוריות ייתן לך טמפלטים אחרים. לא, ראיתי כשנכנסנו בהתחלה, הוא שאל אותי אם אני רוצה עם הוויזארד או ליצור לבד. את יכולה שמעצב שלך יעלה מה שהוא רוצה. אותה התנהגות. את מכניסה את התחרות שימור שאתה את כל ההתנהגות המנת מהפחות ותחלים שאתה חוזר. כן, אז זה, כן, כן, אנחנו... יש פה, תראו, אדר, בבקשה. יש פה דוגמה של הומו, פה אתם מעלים לוגו, אבל בוא נעשה כרגע בלי לוגו. לא, I build up זה דוגמה שהתייחסתי לה ואמרתי שאנחנו נבנה עם זה, עם זה, היו שם כמה דוגמאות? אוקיי. עם זה, כן. I build up הוא כלי שמאפשר בנייה של אפליקציות, לא רק וויב-אפ, אלא גם אפליקציה ממש. ובאיזשהו שלב כבר צריך לשלם. אתה יכול ליצור משהו שהוא שלך ולא להשתמש בו. פה פשוט זו דוגמה שנוכל גם להעלות אותה ולהתנסות בה, אז רציתי שבה נשתמש. מובייל קיוב. תלחצי קדימה, שימו לב שיש לכם פה ממש, אתם מכירים את זה, מי שעוסק בהדרכה, אז מכיר את כל השלבים של שלבי הדרכה, גם פה יש לכם חץ, לוחצים, אני לא מעלה לוגו, הולך לשלב הבא. יש לי את ה-home screen. אני יכול פה לעשות כל שינוי שאני רוצה לקרוא לזה בשם אחר, לשים תוכן אחר וכולי, וחצי על קדימה. וזה ההומוורק. יש לכם פה שאלות, תשובות. אפשר לשים טאסק נאמבר, טייטל והדסקריפשן שלך, אפשר לתת מטלות, שיעורי בית. אם אנחנו מפתחים קורסים, אז בעצם דרך זה לתקשר עם המשתמשים. זה תומך בעברית. אפשר לכתוב כאן בעברית, ישר לצד ימין, לעשות את הכל ונשתמש בזה עוד פעם, ממש בחינם, ללא עלויות פשוט קדימה קדימה, עכשיו בוא נלך קצת זה למשל טסט סמפל יש לו תפניות, יש לו... כן תלוי איך אתה בוחר בהתחלה, אתה יכול להיכנס דרך וויזארד או... אז בואו נתחיל, אוקיי? אז בואו, כל אחד ככה, יש מישהו שלא חשב עוד על רעיון על משהו שהוא רוצה לפתח? אני בכוונה, דרך אגב, שימו לב, אני לא עושה לכם עכשיו הכשרה על הכלי, כי זה כלי פשוט. זה באמצעות קדימה, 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 זה מאוד אינטואיטיבי. אני רוצה שכל אחד יתנסה, נראה לי יותר מעניין, שכל אחד יתנסה עם הכלי. כמה זמן כמה? אוקיי. אז יש לכם עכשיו למשימה הזו 20 דקות. מוכנים? עיקרון. יש לכם 20 דקות. כל אחד, תיכנסו לדומיין הזה, mobincube.com, לחשוב על נושא, לחשוב על... כן, זה. לא, עכשיו נכנסתי. כן. האינטרנט. תעשי F5. אוקיי.
אני מזכיר לעשות הרשמה עם המייל שלכם, עם סיסמה כדי שיהיה לכם נוח לחזור אחרי זה. כן, מחשבים של העבודה עם אבטחת מידע, יכול להיות שהם חוסמים... אבל לכן, יש לך אבטחת מידע על המחשב? אז רגע, מי שלא מצליח, אז אורלי ותנסו. אולי תיכנסו דרך אינטרנט של המקום. נכנס לך? כן, אינטו. כן. תנסו באייפד, בטלפון נראה לי זה לך מוכר. תנסי את באקי. יאה, תכנס את הקומו. לא, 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 חבר'ה, להיכנס ללובי קיוב, לזה. ואז להתחיל בוויזר? כן, תתחילו בוויזר. לא לקומו, הקומו חבל פשוט באמצע, מבקש מכם $4. מובי קיוב זה חינם עד הסוף, תיכנסו אליו. תעשי את הקדימה קדימה, ואז הוא נותן לך את ה... את צריכה פשוט להתנסות בזה. תעשי לסקול או לאחד מאלף, ואז תעשי קדימה, ותראי למעלה שיש לך רשימה של כל המסכים. ואת פשוט מדפדפת בין המסכים ומחליטה מה את רוצה להציג. דרך אגב, שימו לב, עלתה כאן שאלה, כשאתם נכנסים וכבר מתחילים בוויזארד לבנות את הדפים, אתם לא חייבים להשתמש בכל הדפים. אם אתם לא רוצים דף תוכן ולא רוצים דף שאלה, פשוט מורידים אותו מהרשימה. דרך אגב, אנחנו נציג אחר כך כמה מהדברים שאתם עושים, אז לא לעשות פדיחה. שרי, בסדר? כן, היי. היי. טוב, שרי. לא יודע, אתה ממיר את האתר של הבא? הוא מותר? לא מותר? יש אפליקציה. כן, אפליקציה אני לא רוצה שיש, אבל מותר. בבנק לאומי יש להם הכל, מותאם, אז תוציא את זה. בסוף הגיע. יש להם שיעור לימין, אני יודעת, תשאיר לי דווקא. עצרת? אמיר, זה פשוט, לא? למה אתה צריך? יש לך דרופ דאון? גוגל מפות, יש לך אפשרות לעשות? צ'אט לא ראיתי, פורום ראיתי של יצירת קשר, הרשמה לניוזלטר, גוגל מפס, אני בטוח שאפשר באמצעות אמבד של גוגל מפס לשים, לא ניסיתי. כן, אנחנו, אני, דרך אגב, בכל הכלים, אני מומחה בדוד המובייל, ולא בשער, השער אנחנו נשתמש בפלצות. אבל הוא מציג, הוא מבשך הכל, אתה יכול לעשות שם מפסים,
גוגל מאפס הכל. גם לא בהכרח, אתה יכול ליצור שם. יכול גם ליצור שם. ווידאו? אז מה שאתם יכולים לעשות בעלויות מאוד נמוכות זה בלודות לעלות... יש כאן שאלה, מישהו רוצה ככה לשמוע היא מאוד מעניינת? לא, שיש... לא, לא פח, יש לאוניברסיטה הפתוחה המון לומדות שהם ביטחו בעבר והם על דיסקים. והיום סטודנטים מקבלים את הדיסקים בדואר. כן, יש כזה דבר. אז מה שאפשר לעשות, אפשר לקחת את הלומדות, להוריד על שרת של האוניברסיטה הפתוחה. כן, שהם יהיו על השרת, שהוא יהיה נגיש. ואז, לא, שרת... כן, כן, כן. ואז בשרת הזה הלומדה קיימת כ-URL. למשל, יש לכם אוניברסיטה הפתוחה, סלש, לרנינג סנטר. לא בהכרח אקזל, זה אקזל? באיזה טכנולוגיה? אבל גם אקזל אתה יכול לעשות את המערש, כן. כן, שזה מציג את זה באיזה... כן, זה סרבר מסוים שתוכל באמת לשים עליו את האקזל, ואז את ה-URL שהסרבר נותן לך לנסות להמיר. כמה זה עולה? $100,000? השאלה מה המוצר הסופי, באיזה פורמט? לא, אבל באיזה פורמט המוצר הסופי? זה לומדות פלאש? אם זה פלאש אז אין בעיה, אפשר לראות מה אפשר להציג ו... לא, לא נראה לי 10 שנים. וואו, 80 זה... כן. איך תערכי את זה? יש לך 80, אין לך... אני אגיד לך מה, לא, אני אגיד לך מה אפשר לעשות. לא, לא. אתה יודע מה אפשר לעשות? אפשר את קמטזיה. לא, עם קמטזיה אתה יכול לצלם את הלומדה. טוב, זה כבר בעיה. בעיה. קרבון שעשינו לפני 70 שנה שצריך לראות אותה קרבון, זורקים אותה פה. קרבון. קרבון. איך קוראים לו? טילטן. זה עוד קיים? לא, זה לא קיים. רק אני לא משתמש פה. אמרת שזה אקזה. אבל השאלה מה הפורמט שלהם? איך זה בעיה? אם אתם פתחת מההתחלה? כן? כן, בטח. איך יכול להיות כמה מודל? טוב? איזה בעיות המודל הזה עושה? מה עם הרפואה הזה? כן? מישהו נתקע? מישהו צריך עזרה עם הוויזארד? איך לעברית? כן, התוכן בפנים יכול לכתוב בעברית. יש לכם 10 דקות ככה להתנסות עוד, לעלות תמונות. לא, אם אתה בתוך התוכן, אתה מתכנס, אתה יכול לכתוב בעברית. תלחץ על קונטרול שיפט הימניים במקלדת. אה, לא, זה כותרת, זה בסדר. על התוכן בפנים, תלחץ על קונטרול שיפט הימניים. הימני, הימניים במקלדת. תראה לי.
חושב? קרה לי איפה אתה? בוא תנסה, אתה יודע, זה יוצא על כל שיר. אמרו לו, כן, צדיבי, תנסה לעשות את ה... להגיע לסוף, ואתה יודע, זה מופיע בסוף. רוצה לו? כאן, דומיין? לא, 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 הדומיין הוא דומיין שרח לי. תכף נגיע לסוף, לפילוש, ואז תנסו. תנסו להגיע לפיבלוש, יש לכם עוד ככה 10 דקות, תנסו להזין תוכן ולהגיע לשלב האחרון של הפיבלוש, לראות איך אתם בעצם... לא, אתה יכול זמני גם, תראה, אני אראה את המסך שלי ותראו את זה. אני מראה לכם את הדוגמה שהכנתי, שהיא סתם דוגמה, בלי הרבה תוכן. הדוגמה הזאת, אתם רואים מלחץ על אופן, זו דוגמה שהיא כבר קיימת. אין פה תוכן מיוחד, אלא סתם תוכנים שזרקתי. שימו לב שהדומיין של המערכת זה כרגע הדומיין של המערכת, זה לא הדומיין שאתם תשתמשו בו. אתם תשתמשו בדומיין שלכם. יש לכם פה למעלה אינפו על המערכת, אפשרות לעשות אדיט. לא, אני נכנסתי לטמפלט אחר. לא. כי אני עשיתי... טאפלט. כל פיתוח בטאפלט הוא יותר קשה. האינטרנט פה קצת איתי. למעשה זאת סביבת העבודה, יש לכם פה אפשרות לערוך את הוויב-אפ שלכם, לראות איך הוא נראה בפריוויו, הוא ממש נותן לכם מסך, האינטרנט פה קצת איתי אז אני לא אלחץ על זה, הפריוויו נותן לכם ממש מסך ואז אתם יכולים לראות מה חוויית המשתמש, ואפשרות לעשות פאבלי, שאני מקווה שזה יעבוד. כן, כי פריוויו, אני מזכיר לך שיש לך כל מיני מכשירים, את יכולה לראות את זה, איך זה נראה באייפון ואיך זה נראה באנדרואיד. את יכולה לבחור את אחד משניהם, אבל זה גם, תסתכל על המסך הזה, אתם רואים גם כן באפשרות של הפאבליש, הוא בעצם שואל אותי, אוקיי, מה אתה רוצה לעשות? לראות את זה באנדרואיד, באפסטור, במרקט פלייס, עוד מעט יהיה גם בלקברי, מרקט פלייס זה גם כן כבר עכשיו הם שינו את הווינדוס, הרי הם מתקנים את הגרסה, אז למעשה רק בשני אלה זה כרגע נראה טוב. אבל למעשה אני יכול להחליט לאן אני מעלה את הוויב-אפ שעכשיו אני פיתחתי. אני יכול בהחלט דרך הממשק הזה להעלות את זה לסטור. כן. לא, את צריכה לסיים. איפה?
לא, אתם צריכים ללחוץ על ה-Publish New Version או Publish Version, ברגע שיצרתם, שימו לב, אחרי שאתם מסיימים את הוויזארד, מגיעים לסוף, אתם לוחצים על Publish, ואז הוא יוצר לכם בעצם את הסביבה שבה אתם יכולים לעבוד על כל הוויבאפס שלכם, וגם אתם יכולים להחליט אם אתם רוצים להעלות את זה לאחד מה... לעדכן כל השלבים אחורה, להיכנס לזה גם בעתיד לעשות עדכון, גם אם את יוצרת כמה, יהיה לך לכל אחד חלון, וכל אחד את נכנסת, את יכולה לעשות אדיט, רואה? יש לך אדיט? אז פשוט אדיט שוב. אחרי שעשיתם את הפיבלוש, יש לכם את המוצר, אפשר לעשות כל שינוי שאתם רוצים. יפה, יצרת? כן? הוא חושב, אוקיי, איתו, אני פשוט איתי. לא, לא, זה מכין אותו לעלייה. הוא עוד לא עלה, תכף נראה איך מעלים. זה לא עולה. ברור, תכף נראה איך מעלים. זה עכשיו מכין את זה לעלייה לארץ. מה אפשר לעשות? אז קודם כל, כל אתר בכל נושא שהוא, אתר מחירות, שיווק וכו'. לומדות? לומדות, לא, אתה יכול גם כן לשים תפסים ליצירת קשר, שאלונים, הרשמה לניוזלטרים, אוקיי? אתה יכול לשים מבחנים, test yourself, לשים מבחן ואז... כן, אתה יכול לקבל ציון, זה לא LMS, כן, אבל אתה יכול לקבל ציון של מה שעשית, אתה יכול לשים כל מיני יחידות לימוד כלשהם, יוטיוב, סרטונים וכולי שנתמכים בדיווייס, חנות מכולת או שופרסל וכולי, באמצעות האלה של חנויות. יש לך המון טמפלטים, המון, למעשה כמעט כל דבר. אתה יכול לשים, מי שרוצה לשים פורטפוליו, אם מישהו פה הוא עצמאי ויש לו פורטפוליו שהוא רוצה להציג, אז הוא יכול להציג פורטפוליו, ואז המשתמשים מגיעים ורואים את הדברים שהוא עשה. אבל... הם מותאמים, כן. אבל פה מה שהיתרון של האפליקציות האלה, שימו לב, שהוא מכין לכם אותה ממש לעלייה לאפסטור. זה לא, אם אני נלחץ פה אפסטור ותעלה את זה לאייפון ולאייפד, זה עוד לא מעלה אותם, הוא מכין אותם כמוצר לעלייה. תכף נראה איך עושים את זה. ובסוף גם יש לכם QR קוד, אתם רואים למטה? הוא יוצר לכם QR קוד שאתם יכולים להשתמש בו, לשים אותו בניוזלטר, בעיתון, לשלוח אותו לכל העובדים בארגון, ואז העובדים בארגון באמצעות ה-QR קוד הזה נכנסים לאתר המותאם, שזה גם מאוד נחמד. QR קוד מכירים? צריך גם כן להוריד. כן, לאייפד, לאנדרואיד, למה שאת צריכה. הוא למעשה ייצור לך את הגרסאות, את יכולה ליצור לך גרסה אחת וזה כבר רץ. אבל הבעיה עם האייפד, מה? תראו, התהליך הוא לא בעייתי, התהליך הוא, אני אקרא לו אמריקאי. צריך כאילו לעבוד by the book, לראות שהכל מסודר, יש לך את המסמכים, את הגדלים, את המשקלים, לשלם את מה שאתה צריך לשלם בהתחלה. אתה צריך להגדיר את עצמך כדיבלופר, הם לא יתנו לכל אחד לעלות, אתה צריך להיות מוגדר כדיבלופר, שיהיה לך Apple ID, ואז אתה יכול לעלות. בגוגל, אם אני לא יודע, אתה צריך לשלם רק... $25, נכון? ואז אתה פשוט מעלה. כל חברה והתהליך שלה, אבל כן, זה תהליך לעלות, זה לא כל אחד יכול לעלות. מה עוד גם מאפשר להתקין אפליקציות שלא דרך אפליקציות? כן, אנדרואיד. כן, זה לא משמעותי, אבל אתה משלח את ה-HK למי שצריך אותו. כן. אוקיי, אז... זה אפשר לעלות אותו. לא דרך אחד המרקטינג, כמו שאמרת באנדרואיד, הוא בדרך כלל יוריד יורק מהחנות של גוגל. כן. שאלה, אפשר להציג נגיד באתר, ואתה מוריד את זה, מוריד את הקישור לאתר, ומי שמוריד את זה, מוריד את הקישור של... הוא לא מוריד, מי שלוחץ על הקישור דרך הדיווייס, אז הוא נכנס לגרסה הרובייס, לגרסת הרובייס. אני שומר לו את זה, אפילו לא, לשמור במכשיר באייפון, אני צריך לפרט. זה תהליך שהמשתמש צריך לעשות בעצמו על המכשיר. כן, הרי באייפון, אני לא אנדרואיד, אם יש לך פה? הרי באייפון. טוב, אז... מישהו רוצה להראות משהו? אתם רוצים שנראה עם ה-QR קוד?
תכף נראה דוגמה, נראה לי שיש פה את הגרסה הנחמדה. טוב, זה דברים שכבר דיברתי, מה? כן, תכף נראה דוגמה אחת או שתיים שיצרו פה, אז אני מזכיר ש... יש לכם פה Web App ו-App, אז האפליקציה היא רק מהחנויות, וה-Web App אפשר עם QR Code, Domain, לינק ששולחים, כל דבר, פשוט להיכנס ולהשתמש. ופה רציתי להראות משהו. תכף נראה. טוב, איך מעלים ל-App Store? אז אני פה רשמתי לכם את הרשימה, אני תכף אתן לכם לינק שיש שם ממש הסבר מפורט. זה ממש בכותרות. תכף תעתיקו את הלינק, ואז יש לכם שם לכל אחד מהם מה צריך לעשות בכל התהליך. אבל שימו לב שבכל אחד מהם צריך ליצור חשבון של מפתח. ברגע שיוצרים חשבון, אז למשל באפל בודקים, אחרי 24 שעות נותנים לכם אישור, ואז אפשר להתחיל לעשות דברים. בגוגל צריך לשלם $25, ואז אפשר להתחיל לעלות חומרים. ובאמזון זה תהליך מאוד מאוד ארוך, כי הם בעצם גם מאפשרים לכל מישהו מפתח באפל או באנדרואיד וכולי, גם כן להיכנס דרך האמזון. וליצור עלה על החנות. ותהליך שהוא די דומה, פשוט באפל יש גם יצירת ID, יש את האפל ID שאתם יכולים ליצור, אז גם כן מפתח של App ID שיוצרים, ובעצם התהליך הוא ב-High-Level, זה התהליך, אבל הוא מורכב. יש לכם פה דומיין ששמרתי לכם דווקא מתוך האתר קומו. שימו לב, פה באתר קומו יש לכם פה שלוש לשוניות שמסבירים לכם ממש step by step, או שהם יעשו לך את זה, אבל בעצם אז אתם די תלויים בהם, או שאתם עושים את זה לבד, ויש לכם פה את כל השלבים של App Store, של Google Play ושל Amazon. שלב אחרי שלב, עם לינקים, למשל Create Developers Account, לינק לכל אחד מהדפים שבהם אתם יוצרים את החשבון, מה אתם צריכים לעשות שם, הסבר מאוד פשוט. עוד פעם, התהליך הוא פשוט ליצור את החשבון ולעשות, אבל זה פשוט תהליך שצריך לעשות אותו, וברגע שבעצם אתם נרשמים, יוצרים את החשבון, אתם יכולים להתחיל לעלות אפליקציות למרקט, ואפליקציות יכול להיות גם כן וויבה. אפשר לעלות לשם וויבה, ואנשים יכולים להוריד, ואז בעצם הם גולשים לשרת שלכם. אין ממש הורדה, אין דאונלוד. זוכרים? יש אפליקציה ושמירה. אז פה בלינק הזה... קומו אפשר גם, הם גם נותנים אפשרות שהם יעשו לך את התהליך, אבל בכסף, הם יעשו לך את זה בכסף, כן. אבל פה אם אני יכולה בעצם לצאת להגיע בסופו של התהליך, או שזה עושה את זה? לא, את מגיעה לכאן, יש לך לינקים, קישורים מה לעשות, את בקישור. ממלא את הפרטים וחוזר, כן. ואז בכל שלב, את בעצם כשאת נכנסת את הקומו, הוא מזהה באמצעות היוזר של החפה, ואז את יכולה לעשות את התהליך. אבל כל הרישום והאזנת תכנים וכולי, זה באתרים של אמזון, גוגל וכולי. אוקיי? אני יכול להראות לכם, תיכנסו לאתר, למידה, של למידה. יש לי, לא למידה, יש לי את שני אתרים שיווקים שאני יכול להראות. אתר של וול סטריט ואתר של קידום. אתם יודעים, זו אותה חברה למעשה. אז אני אראה לכם שני אתרים. זה אתר אחד. שהוא אתר רספונסיבי, אוקיי? זה אתר שיווקי. אתם יכולים לראות שיש פה תכנים, כל מיני דברים שאפשר לראות שהם דרך אגב בהום פייג' שלהם. וברגע שאני משנה את הגודל של המסך, לא יודע למה זה לא תן לי עוד לאייפון, אבל שימו לב שהוא שינה את הנראות. האתר רספונסיבי, אתם רואים? לא עשיתי שום דבר. לא עשיתי שום שינוי. והאתר התאים את עצמו לגודל הזה של המסך. אם אני אעבור לאתר של וול סטריט, תיכנסו אתם בעצמכם אולי לאתר של וול סטריט,
האתר של וול סטריט, פיתחנו אותו באמצעות דודה מובייל. באמצעות דודה, זוכרים? זה המערכת שלוקחת את האתר ומחוללת אותו? אז אם אתם תיכנסו דרך המובייל שלכם לוול סטריט, english.coil, תנסו, אתם תראו שנותן לכם m.וול סטריט, זה האתר של דודה, שבעצם האתר מותאם, ואם ננסה לשנות את זה כאן, מה אתם יכולים להגיד, מה אתם יכולים להגיד לי על זה? שימו לב, מה קרה פה? הוא לא מותאם, אתם רואים? הוא לא משנה את הגודל שלו, אלא תמיד זה אותו גודל, פשוט נהיה קצת יותר קטן, או שאפילו לא נהיה יותר קטן. הוא לא רספונסיבי והוא לא מותאם. אבל אם תיכנסו דרך הסמארטפון שלכם עכשיו ל-Wall Street COL, אתם תראו שכתוב m.Wall Street COL, וזה פותח באמצעות דודה. עכשיו עוברים לאתר רספונסיבי, אבל בתור פתרון שבשנה האחרונה, זה היה פתרון מדהים, הם שילבו ממש גרושים. אם יש לך אתר כל הזמן מעדכן, אז זה לא... נכון, והיום מעדכנים אתרים, כדי שהאתר יהיה up to date ומורכב במקומות גבוהים, צריך לעדכן אותו. עכשיו לעבוד? אוקיי, הכינותי מראש דוגמה של קורמו. בנק דיסקונט, קיור קוד של ה... עדי, אתה רוצה לספר מה עשיתם? לא. אוקיי. בעיקרון גם אנחנו מחפשים עכשיו דרכים קלות לייצר אפליקציות של לייצר למידה באמצעות מובייל, אנחנו מוכנים את האפשרויות האם יש. אחת הלילות, אני קיבלתי לדבר את פייסבוק בכלל, ופשוט ישבתי ושיחקתי את זה באמצע הלילה קצת עם ה... נתקלתי בקומו, לא הייתי שם. כן, קומו. לקח חצי שעה ואיך לעשות את הדבר הזה, מאוד נחמד, זה עובד על כל הפלטפורמות, כמובן בתשלום, אבל גרסה רזה יותר להורדה מינימלית. אפשר גם בחינם. מה שמת פה? פשוט בחרתי סוגים של עמודים, קומו פורטנט לבחור סוגים של דפים שמיוצגים, פשוט בחרתי להכניס עמוד למי אנחנו בעמוד של שאלת שאלה, שזה עמוד טופס סטנדרטי שאפשר לשלוט פשוט בכל הפרמטרים, זאת אומרת, כל מה שיש כאן זה דברים שאני בחרתי להכניס, בגודל, בשמות, שלי זה מיועד לפידבק, כרגע זה לא מיועד לאף אחד, זה אמור להיות מיועד... נראה לי שאיפה שזה מיועד לעובדים שלא צריכים ללמוד בכללה? זה בשאיפה לכל מיני אוכלוסיות, בין אם זה לומדים שמגיעים למכללת דיסקונט בפעם הראשונה, עובדים חדשים למיניהם, בין אם זה במסגרת קורסים שותפים שלנו, שאנחנו נצא לעשות לעובדים חדשים שעכשיו התגייסו לבנק ועדיין לא יודעים איפה אנחנו, מי אנחנו, מה אנחנו. יפה. אבל אין לכם דומיין של המכללה. אין דומיין של המכללה. אבל יכול להיות שיש לך לינק של המכללה, אבל זה במקום תלין. לא, זה עדיין משחקים טכניים לראות אם בכלל זה, עוד דבר כזה שאתה מידע, אז אני אבוא. אני אבוא. אני אבוא. אני אבוא. אני אבוא. פשוט קומו, השלבים שהוא דורש כסף הם יותר מוקדמים. אז העדפתי להציג את זה, אבל אתה יכול להתנסות בין שתיהם ו... כן, אותם פונקציות, אותם יכולות. בקומו יש לך את הטמפלט של הטריינינג שפה אין בקומו, אבל פשוט חינם כמעט עד שלבים האחרונים. אוקיי, עוד שאלות? שיווק, כן. אז איך בעצם משווקים? מה אנחנו עושים? אז יש המון המון דרכים. קודם כל, הדרך הוויראלית והכי טובה זה... יש אפשרות שזה יהיה אחד אחרי השני? עכשיו נציג את הכל ככה. בעצם עשיתי לכם פה מין רשימה של מה שאפשר לעשות ברגע שיש אתר כזה ורוצים לשווק אותו. אז קודם כל, צריכים לדאוג מההתחלה שזה יהיה טוב וידידותי, שזה יהיה נוח למשתמש, שזה לא יהיה מסורבל, והמון פעמים גם בהדרכה וגם בשיווק, צריכים לראות שהכלי לא דורש למידה של המשתמש. לנסות לבנות על טמפלטים, על דברים מוכרים, על דברים מוכרים מן העבר, גם עם הקדימה אחורה, גם עם היו לדוגמה, אז כל אחד יודע ללחוץ על הכפתור ולחוץ יו, דברים מוכרים מן העבר. גם כשמפתחים משחקים, שמשחקי למידה, להתבסס על משחקים קיימים, כדי שלא ילמדו עכשיו איך ללמוד ואיך לשחק, אלא שתמשו במשחק, אז אותו דבר כאן. אחרי זה, אחרי שאנחנו מעלים את זה לחנות או לרשת או לינק,
או מה שזה לא יהיה, כל אחד כתב מה שהוא צריך, מה אפשר לעשות? אז קודם כל, אני מתחיל דווקא מהשיווק פה, כי אתר אינטרנט תומך בקידום תוכנות הרשת, נדבר על זה תכף, אבל הדברים המעניינים זה דווקא יכולים לעשות פה. לכל דומיין כזה, אם הוא עומד בפני עצמו, והוא שיווקי, אתם רוצים שהוא יהיה ויראלי, גם אם הוא הדרכתי או משחקי, כדאי שיהיה לו לפחות ערוץ פייסבוק שתומך מבחינת ידע כללי, שמעניין את מי שגולש בעמוד הפייסבוק. כלומר, שזה לא עמוד שיווקי, אני ואני ואני, או המוצר, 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 אלא עמוד צריך לדבר על הנושא. אם המוצר שלך הוא בתחום של ביטוח, אז לא לדבר על הביטוח שלך, של הפניקס, ומה הביטוח של הפניקס עושה וכו', אפשר בין לבין. אבל שהפייסבוק ידבר על ביטוח באשר הוא, רגולציה, איכונים, חדשות, שיהיה מעניין לגולשים, ואז הם יעשו לייקים, כנ"ל בגוגל פלוס. בלינקדין זה תלוי במוצר. אם זה מוצר שהוא מוצר שרוצים לקדם בקרב אנשי מקצוע בתחום מסוים, והייתי מאמיץ גם כן על הלינקדין. יש מוצרים שלא מתאימים לפייסבוק ומתאים ללינקדין, ולהפך. תלוי, לדוגמה ביטוח, הייתי מאמיץ כן בלינקדין, ולא פחות בפייסבוק. טוויטר ואינסטגרם פחות תפס בארץ, אבל אם המוצר שלכם הוא בינלאומי, אם המוצר הוא בארצות הברית, חייבים טוויטר. כי בארצות הברית הטוויטר הוא מאוד מאוד חזק. בכלל, בארצות הברית כל נושא של שיווק של מוצר מחייב הוכחה חברתית. הם בודקים מי השתמש, מי הוריד, מי חבר שלך, מי עשה לך לייק וכו'. לכן אתם תראו תמיד שיש טוויטר, פייסבוק וכמעט בכל אחד מהמוצרים. הגוגל פלוס הוא יותר לקידום המוצר בנראות שלו ברשת. אם אתם רוצים לשווק כל דבר ואתם רוצים שזה יעלה למעלה, לפתוח לו גוגל פלוס, גם אם אין לאף אחד גוגל פלוס, או אתם לא גולשים בגוגל פלוס וכולי, הגוגל פלוס הוא במשחק חיפוש. גוגל פלוס לחברה? לחברה, למוצר, אם זה אפליקציה שעובדת בפני עצמה, אפשר גם לאפליקציה, שעובדי החברה יעשו לה לייק, שעובדי החברה יכתבו שהם עובדים בחברה של האפליקציה וכולי, זה יקדם, כן, זה בנוסחה של החיפוש של גוגל. זה לגבי רשתות חברתיות, יאהבו את המוצר, שיבלשו, כל מי שנכנס שייתן פריוויו, זה משהו שיקדם אותך תוך החנות של... זהו, אז בעצם ככה לסכם ממש בשישית... סליידים אחורה. לסכם ככה בכמה מילים. אז ובא, אני מקווה שאתם ככה מרגישים פתאום יותר ככה בקונטנט, מה זה ובא, מה זה אפליקציה, איך אפשר ליצור ובא היום באמצעות ויזרדים, כדאי לכם לחפש, יש עוד המון המון כלים, אז תראו מה הכלי שהכי מתאים לכם, אם אתם רוצים להעלות אותו או לא להעלות אותו, וזהו, מי שצריך עזרה, שאלות וכולי, יש פה כרטיס ביקור שלי, אשמח שתקחו.